יוסי הולנדר, שלום לך. שלום רב. יזם הייטק ומובילי המאבק באנטישמיות בארצות הברית. אירוע באמת באמת מרשים אתמול. מה החשיבות שלו? החשיבות העיקרית זה ההשפעה על ביידן. זה 300 אלף, קרוב ל-300 אלף איש ליד הבית שלו, הבית הלבן, והוא כן. ראה. והחשיבות זה שגם כל מנהיגי הקונגרס והסנאט, גם הם באו ודיברו, וזה זה אומר, אומר לו שיש כוח שתומך בישראל, לא רואים רק את ההפגנות האלימות של תומכי מה שנקרא חמאס ושאר מרעין, וזה חלק מהמערכה הכוללת על בעצם המשך תמיכת ארצות הברית. כן, כשאנחנו מדברים על הנשיא ביידן, אז ראינו כמובן את הביקור שלו כאן עם תחילת המלחמה והתמיכה הבלתי מסויגת שלו בישראל. איזה חלקים רופפים, נגדיר אותם כך, אתם רואים בתמיכה בישראל בכל זאת בממשל האמריקני? תראה, יש לנו תמיד מתנגדים, אבל החלק הכי חשוב זה הבחירות של 2024. ומבצעים כל הזמן סקרים כדי לדעת האם התמיכה שלו בישראל מזיקה לו או עוזרת לו. ואני חושב שאנחנו צריכים לכן לחשוב שלא, זה לא משנה מה שקורה בארצות הברית מבחינת ה-PR. ואנחנו בינתיים, לדעתי, עושים הרבה מאוד טעויות בנושא של ה-PR, כי אנחנו, יש לנו את הארטילריה הכי גדולה שיכולה להיות, ואנחנו לא משתמשים בה. והארטילריה הגדולה ביותר והחשובה ביותר זה גם כמובן כל סוגיית החטופים, לכך אתה מכוון. אני לא חושב. אני חושב שהרבה פחות מניע את האמריקאים באופן כזה. לא שזה לא מניע אותם, אבל הם, יש בכל רגע נתון כמה מאות אמריקאים חטופים בעולם, ואתה לא רואה שארצות הברית נמצאת במלחמה בגלל זה. אני חושב שמה שמניע, זה אולי מניע אותנו, בצדק אולי, אבל כן. זה לא מה שמניע את הציבור האמריקאי. מה שמניע וצריך תמיד להניע, ואנחנו לא משתמשים בו, זה הזוועות של אוקטובר 7. אנחנו חושבים שכולם ראו את זה. אני אומר לך ש-99% מהאמריקאים אין להם שום מושג בכלל שזה קיים. זאת אומרת, זה שאמרו שזה, שכתב ראה דברים נוראים, זה לא אומר שהאמריקאי ראה את זה. ואנחנו צריכים להפיץ את זה לא בסרט מוגן, שאף אחד לא יכול לראות, והוא ש-47 דקות, כמו שאתה יודע, אף אחד לא יושב ברשת ומסתכל על משהו של 47 דקות. אוקיי. צריכים סרטים קצרים של דקה של הזוועות הכי נוראיות ולהפיץ ברשת, וזה מה שיגיע לכל אמריקאי. יוסי הולנדר. זה יקלט את התמיכה בישראל. תודה רבה לך על השיחה הזאת ועל הדברים החשובים שאתם עושים משם. תודה רבה. יוסי הולנדר, שלום לך. שלום רב. יזם הייטק ומובילי המאבק באנטישמיות בארצות הברית. אירוע באמת באמת מרשים אתמול. מה החשיבות שלו? החשיבות העיקרית זה ההשפעה על ביידן. זה 300 אלף, קרוב ל-300 אלף איש ליד הבית שלו, הבית הלבן, והוא כן. ראה. והחשיבות זה שגם כל מנהיגי הקונגרס והסנאט, גם הם באו ודיברו, וזה... זה אומר, אומר לו שיש כוח שתומך בישראל, לא רואים רק את ההפגנות האלימות של תומכי מה שנקרא חמאס ושאר מרעין, וזה חלק מהמערכה הכוללת על בעצם המשך תמיכת ארצות הברית. כן, כשאנחנו מדברים על הנשיא ביידן, אז ראינו כמובן את הביקור שלו כאן עם תחילת המלחמה והתמיכה הבלתי מסויגת שלו בישראל. איזה חלקים רופפים, נגדיר אותם כך, אתם רואים בתמיכה בישראל בכל זאת בממשל האמריקני? תראה, יש לנו תמיד מתנגדים, אבל החלק הכי חשוב זה הבחירות של 2024. ומבצעים כל הזמן סקרים כדי לדעת האם התמיכה שלו בישראל מזיקה לו או עוזרת לו. ואני חושב שאנחנו צריכים לכן לחשוב שלא, זה לא משנה מה שקורה בארצות הברית מבחינת ה-PR. כן. אנחנו בינתיים, לדעתי, עושים הרבה מאוד טעויות בנושא של ה-PR, כי אנחנו, יש לנו את הארטילריה הכי גדולה שיכולה להיות, ואנחנו לא משתמשים בה. והארטילריה הגדולה ביותר והחשובה ביותר זה גם כמובן כל סוגיית החטופים, לכך אתה מכוון. אני לא חושב. אני חושב שהרבה פחות מניע את האמריקאים באופן כזה. לא שזה לא מניע אותם, אבל הם, יש בכל רגע נתון כמה מאות אמריקאים חטופים בעולם, ואתה לא רואה שארצות הברית נמצאת במלחמה בגלל זה. אני חושב שמה שמניע, זה אולי מניע אותנו, בצדק אולי, אבל כן. זה לא מה שמניע את הציבור האמריקאי. מה שמניע וצריך תמיד להניע, ואנחנו לא משתמשים בו, זה הזוועות של אוקטובר 7. אנחנו חושבים שכולם ראו את זה. אני אומר לך ש-99% מהאמריקאים אין להם שום מושג בכלל שזה קיים.
זאת אומרת, זה שאמרו שזה, שכתב ראה דברים נוראים, זה לא אומר שאמריקאי ראה את זה. ואנחנו צריכים להפיץ את זה לא בסרט מוגן, שאף אחד לא יכול לראות, והוא ש-47 דקות, כמו שאתה יודע, אף אחד לא יושב ברשת ומסתכל על משהו של 47 דקות. אוקיי. צריכים סרטים קצרים של דקה, של הזוועות הכי נוראיות, ולהפיץ ברשת, וזה מה שיגיע לכל אמריקאי. יוסי אולנדר. וזה יקלט לתמיכה בישראל. תודה רבה לך על השיחה הזאת, ועל הדברים החשובים שאתם עושים משם. תודה רבה.